היי לכם, אני ניגר, וברוכים הבאים לפודקאסט שלי, מועדון צמיחה. כל פרק כאן הוא הרחבה של טקסט שאני מפרסמת בקבוצת פייסבוק שלי, מועדון צמיחה, מדי שבוע. מוזמנים לעקוב גם שם. כל זה נולד מהרצון שלי, א', לכתוב את שעל ליבי, וב', הדברים עליהם אני כותבת ומדברת רלוונטיים לכולנו. אם אתם מרגישים שקצת איבדתם את הדרך, ואתם כמהים לחיבור חזרה לעצמכם, לחיפוש עצמי ותהליך עמוק של התפתחות אישית, הגעתם למקום הנכון. בואו נתחיל. בפרק בחרתי לדבר על הקושי בלקבל החלטות. זה משהו שפוגש אותנו על בסיס יומיומי. והאמת שבחיים האישיים שלי אני גם ניצבת כרגע מול החלטה כלשהי, אז זה ירגיש לי מתאים. במובן הכללי, קבלת החלטות זה דבר מתיש לפעמים. ההתלבטות יכולה להיות קטנה, כמו לאיזו מסעדה נצא, או כבדת משקל כמו השאלה איזה תואר לעשות, או האם לעבור לגור ביחד, או האם העבודה הזו מתאימה לי. התודעה שלנו עומדת מול אין סוף אפשרויות שהעתיד טומן בו, והיא מייצרת תסריט אחר תסריט ומנסה לנבא את התוצאה הטובה ביותר. משם גם נוצר המון מתח ובזבוז אנרגיה. אנחנו שואפים להשיג את התוצאה הכי טובה עבורנו בעולם לא צפוי. זו שאיפה שאין לה מימוש כל כך כי העתיד לא ידוע. אז אנחנו מתבססים על אירועי עבר וניסיון חיים שלנו. אבל זה לא תמיד אמין, כי העבר חלף לו יחד עם הסיטואציות בהן היינו. ויותר מזה, אנחנו השתננו עם הזמן, ודברים שהתאימו לנו אז כבר לא מתאימים לנו היום. אני יכולה להעיד על עצמי, כשאני נמצאת מול החלטה שמרגישה הרת גורל, יש לא מעט התחבטויות, ולפעמים ראייה מצומצמת מדי, אז אני אוהבת לשתף אנשים שהם או בסביבתי, ואני יודעת שיש להם שיקול דעת טוב, והם רוצים לטובתי, ואולי יש להם קצת ידע בנושא, או כאלו שהם אפילו לא בסביבתי. יש לנו רשת חברתית, מה לא נשתמש בה? כבר יצא לי כמה פעמים להתייעץ עם מורות ליוגה שאני עוקבת אחריהן. אנחנו לא מכירות אישית, אבל אני רואה את הדרך שהן עוברות והתחברתי אז שיתפתי. וזה עוזר, לא בקטע של להחליט בשבילי, ממש לא, זה אף אחד לא יכול לעשות במקומי. מה שהן מספרות פותח לי לפעמים עוד אופציה שלא חשבתי עליה. ואז מראייה מצומצמת הטווח אפשרויות נפתח, וגם אני מרגישה יותר נינוחה מעצם הידיעה הזו שיש עוד, שאפשר גם אחרת ממה שחשבתי. פתאום יש מרווח נשימה. עוד כמה עקרונות שהייתי אומרת שעוזרות להפוך בחירות בחיים לקלות יותר, הן 1. שקט פנימי. זה אולי נשמע פשוט, אבל הכוונה היא לקבל החלטות ממקום רגוע וברור. זה חשוב לנקות את הרעש הפנימי. כשאנחנו בלחץ או מוצפים רגשית, החשיבה שלנו מעורפלת. אפשר דרך מדיטציה, כתיבה או כל דרך אחרת שעוזרת. הדבר השני הוא, הייתי אומרת, אם אנחנו חיים באופן מודע ולא על אוטומט, נפתח בפנינו עולם של ספונטניות וחופש, כי כל רגע מכיל בתוכו אפשרויות רבות, ואת זה נראה רק אם נתמקד בכאן ועכשיו ולא בהיקשרות לתוצאה שאנחנו מחפשים. ואז יהיה קל יותר לפעול בהתאם לאותו רגע. אתם יכולים להגיד לי, טוב, אז פעלתי לפי האינטואיציה של הרגע, והייתי במודעות ונוכחות ובחרתי ללכת בדרך כלשהי, ובסוף התגלה שזה לא זה. אז אני אגיד אוקיי, בחרתם, ניסיתם וזה דייק אתכם. בין אם התשובה היא כן או לא, ככה או ככה, קיבלתם תשובה. זה בוודאות קידם אתכם יותר מאשר לשבת על הגדר. ובסוף גם הייתי שואלת את עצמי, תשאלו את עצמכם, האם זה מתאים לערכים שלי ולמה שחשוב לי באמת? תכתבו 3 ערכים מרכזיים שמובילים אתכם בחיים. זה יכול להיות כנות, חופש, יציבות, מה שעולה לכם. ותבדקו אם הבחירה הזו באה בהלימה איתם. זה יאשר לכם אם אתם בכיוון הנכון. ולסיכום אני רוצה להגיד, בואו ניקח את החיים האלה בפחות רצינות. שום דבר לא חרוט באבן, החיים הם דינמיים, אנחנו יצורים דינמיים, הכל משתנה תמיד, וכדאי לנו ללמוד לשחק עם זה בצורה שפחות מבזבזת אנרגיה ויותר סומכת על הדרך והזרימה של החיים. בסוף כל החלטה שניקח תביא איתה משהו חדש. תכווין אותנו, תפתח אותנו לעולמות חדשים. בשביל זה באנו לעולם, בשביל לעבור איזושהי דרך. אין תוצאה, אין יעד כלשהו שמחכה שנגיע אליו. אני מקווה שזה מרגיע מישהו, אותי לפחות זה מרגיע קצת.
זה היה הפרק להיום, תודה שהאזנתם. מוזמנים לעקוב בפייסבוק, אינסטגרם וספוטיפיי, וכמובן לשתף אם מרגיש לכם שהתחברתם ותרצו להפיץ את זה הלאה. נתראה בפרק הבא.